פרהוד או פוגרום? זאת השאלה שצריך לשאול בעצם איך לקרוא לאירועים באמסטרדם אחרי שקרו. וזה היה עוד טעות בהסברה הישראלית, פשוט איך הם נפלו לתוך הבור שהשמאל נותן להם. בעצם מחזקים את הטענות של השמאל נגד מדינת ישראל ופועלים נגד האינטרס הישראלי, בלי לשים לב. וזה עוד פעם נובע מהנטייה של הישראלית לא להבין את מי הם מנסים לשכנע, אלא להסתכל למה שכואב לכם. ואני לא מבקר אתכם בצורה רעה, אני רק אומר, אתם צריכים להבין מול מי אתם עומדים ואיך בעצם לשכנע אותו. הנה תזכורת מהקליפ של דאגלס מוריי, שאומר בעצם שהשמאל הליברלי מסתכל על ההיסטוריה מה שקרה באמריקה, באוסטרליה, בניו זילנד, ומפנה אותה לישראל. כאשר הוא אומר, בעצם הגיע בן אדם זר ולקח אדמה של מישהו אחר. אבל אנחנו עוד פעם שוכחים בישראל שהרבה מהישראלים הם בכלל מקהילות עתיקות של יהודים מהמזרח התיכון, עוד לפני בכלל שהאסלאם היה קיים. אנחנו האנשים המקוריים של המזרח התיכון. לא הם, המוסלמים הגיעו אחר כך ולקחו את האדמות שלנו. זה שהייתי מאוד טוב במה שנקרא דו-שיח בין קורפרט. והכוח שלי היה שאני הייתי הרבה פעמים יודע מה כואב ללקוח, עוד לפני שהוא היה מבין בעצמו. וזה אחד הדברים שישראל צריכה לעשות. להבין מה כואב להם ואיך לדבר איתם. ואני לא אשכח את הדוגמה שהיה לי עם פישר אנד פייקל בניו זילנד, שאני ישבתי מול הצוות המהנדסים שם, והם בלי לשים לב סיפרו לי איך עושים עליהם הלאום, כי קנתה אותם איזו חברה סינית ענקית, לא משנה, בלי להיכנס להרבה פרטים, ובעצם הולכים לפטר את כולם. אני לא אשכח איך ישבתי בישיבה ופתאום הבנתי מה הם אומרים לי, והם לא שמים לב שהם אומרים את זה. בראש שלי אמרתי, חבר'ה, אתם לא מבינים את זה? לצערי הרב, מה שאני הבנתי היה נכון, וכל מי שישב בחדר הזה פוטר אחרי 8 חודשים. וזה מדהים שהם סיפרו לי את זה. הם סיפרו לי את זה, הם רק לא הבינו את זה. וזה מה שאני מרגיש שקורה עם ההסברה הישראלית. אתם לא מבינים מה עובר על הצד השני ואיך הוא רואה דברים, ואתם מאוד מרוכזים בעצמכם. עוד פעם, איך הטעות הזאת נופלת בזה שאתם קוראים למה שקרה באמסטרדם פוגרום ולא פרהוד. כאשר פרהוד היה בעצם עוזר לחזק את הטענה הישראלית שזאת המדינה שלנו. ובעצם אחרי כל האדמות שהם לקחו מאיתנו במזרח התיכון, גם את הפיסה הזאת הם רוצים. כי זה בעצם מאבק אתני שקשור בעצם לא רק אתני, מאבק דתי, אתני, ואין מה לעשות, אסלאם לא יכול לסבול שדימיז, נוצרים ויהודים, יש להם שליטה במזרח התיכון. עכשיו, בואו נפנה קצת למסרים הסבלימינליים התת-מודעים שבעצם קוראים שאנחנו מכנים דבר פוגרום או פרהוד. בואו נתחיל עם הפוגרום. בעצם, מה זה פוגרום? פוגרום זה דבר שקרה באירופה. זה קרה על ידי אירופאים שהרגו יהודים, שזה כבר נותן את המסר הראשון לשמאל שבעצם אומר שיהודים הם מאירופה. עכשיו, אני גם מבין אם היה פה ניסיון אולי לנסות לשחק על רגשות האשמה של האירופאים, אבל לא נעים לי להגיד לכם את זה, רגשות האשמה האלו זה כבר פסה באירופה. אם אתם קניתם לזה פוגרום, תראו עוד פעם מה האירופאים עשו ליהודים. נכון שעכשיו ערבים עשו את זה ליהודים בגלל מדינת ישראל, כי הם בחרו לגור שם, דבר שלא קשור אלינו בכלל. ואני גם מניח שמי שקרא לזה פוגרום יותר חשב על נקודת המבט שלו. זאת אומרת, זה הזכיר לו פוגרום, כי זה כואב לו. אז הוא קרא לזה ככה, כי הוא הסתכל עוד פעם לתוך עצמו, ולא הסתכל לתוך בעצם הלקוח שלו, איך הוא בעצם יסביר לו את מה שהוא רוצה להסביר. עכשיו, בואו נראה מה היה קורה אם היו קוראים לזה פרהוד, ומה המסרים שעוברים לצד השני. קודם כל, יש פה מסר מאוד מאוד חזק, שהמזרח התיכון, הרי כולם באירופה יודעים שזה מקום של משוגעים והריגות ורציחות. וברגע שהיו קוראים לזה פרהוד, זה משהו שקורה במזרח התיכון, והם עכשיו רואים את זה, קורה את זה פה, באירופה. וזה קרה לשכן שלך, נגיד אתה גר, אתה אירופאי נוצרי, ולידך זה קרה לשכן שלך חיים, זה מאוד מפחיד אותך, כי קודם כל זה דבר זר שהגיע לתוך היבשת שלך. ואם מרביצים לחיים, המחשבה שבטח תעבור לך בראש,
ולמה שלא ירביצו לי יום אחד? והאירופאים הרי חווים את זה יום יום, איך המוסלמים שם משתלטים על אזורים מסוימים. זה מסר סבלימינלי של האירופאים, ובעיקר מחזק את היד של הימין, זה היה לקוח במקרה הזה. וגם יפתח לחלק מהשמאלנים שם את איך אומרים, לראות את האור או את החושך, איך שתקראו לזה. כי בעצם המסר הוא יותר הולך פה לתת מודע. עכשיו, תאמינו לי, במחירות, בעצם, עזבו מחירות, בחיים, אני הרבה פעמים גיליתי שהמודע שלנו מתרץ את התת מודע, בעיקר בפוליטיקה. אנשים מצביעים לפי התת מודע שלהם, לא לפי המודע. המודע רק מנסה להסביר למה הם עשו את זה. כאשר הרבה פעמים הוא מנסה להסביר את זה וזה לא בדיוק הגיוני, כי ההחלטות בתת מודע הן לא הגיוניות. אבל אם היינו קוראים לזה הפרהוד, זה היה חודר לתוך התת מודע ולפחד האישי של בן אדם, לביטחונו האישי באירופה. שקראנו לזה פוגרום, אז כן, זה אירופאים עשו את זה, מה אכפת לי? נכון שאולי היה איזשהו, חלק מהאירופאים הבינו שזה משהו זר שהגיע לאירופה, אבל אנחנו בעצם הלכנו נגדנו ובעצם אמרנו, לא, זה לא זר, זה קורה הרבה וזה קורה על ידי אירופאים, אז הם כל הזמן מסתכלים, זה לא נשמע, זה לא, איך אומרים, מחזק את הפחד הזה, שהוא מאוד חשוב למדינת ישראל שהם יבינו את זה. ובעצם הפסדנו פה נקודה מאוד משמעותית בהסברה התת-מודעית לאירופאים. הנקודה השנייה שאני אגיד, זה נקודה שפחות או יותר ציפיתם, שבעצם שוב נפלנו לטיעון של השמאל. כי בעצם אם אנחנו קוראים לזה פוגרום, אנחנו עוד פעם מזכירים שזה מאירופה, היהודים באו מאירופה. אבל אם אנחנו קוראים לזה פרהוד, ואנחנו מזכירים שהפרהוד קרה לפני קום מדינת ישראל, ולא רק זה, זה גם קרה ליהודים, אבל אחר כך זה גם קרה בצורות אחרות לנוצרים במזרח התיכון. וזה קרה על משהו שבכלל לא קשור למדינת ישראל. אני לא יודע עד כמה אתם יודעים, אבל היהודים בעיראק הבינו שגרמנים זה לא רעיון טוב שיגיעו לעיראק. הרי זה פחות או יותר היה הסיפור, כי הבריטים אז שלטו בעיראק. והם הלכו ותמכו פוליטית בתור דימיז, וחשוב לדעת, אם אתם לא יודעים מה זה דימיז, אני מצטער. זה אתם צריכים לדעת, כל ישראלי צריך ללכת להסתכל בגוגל אם הוא לא יודע מה זה דימיז. ודימיז זה יהודים ונוצרים שחיים תחת שלטון אסלאם, והזכויות והחובות שלהם, שאין להם כמעט זכויות. הלכו ולקחו דעה, איך אומרים, עמדה פוליטית ותמכו באנגלים. עכשיו, הם לא ידעו בדיוק מה הגרמנים עושים באירופה ליהודים, אבל הם, איך אומרים, ליהדות עיראק היה מספיק קשרים עולמיים בשביל להבין, גרמנים זה לא רעיון טוב. כמובן, העמדה הפוליטית הזאת שהם לקחו באותו יום העליבה, בעצם פגעה ברגשות המוסלמים, בעיקר בשים שרצו שהגרמנים יבואו. אז אחרי שהיהודים העליבו את השיעים, שבעצם כל העמדה שלהם היה זה שאנחנו רוצים לחיות, אנחנו לא רוצים שהגרמנים יבואו לפה, כי אנחנו יודעים שהם יהרגו אותנו בתור יהודים, העליב את רגשות השיעים, והם הגדירו פרהוד, שזה אומר הכה חזק, ונתנו יום מסוים שיתחילו להרוג יהודים כמה שאפשר. עכשיו, נכון שמבחינה פיזית, איך אומרים, היה להם חרבות, וליהודים היו חרבות, אז הם לא הרגו הרבה יהודים. אבל זה לא שלא הרצון היה שם, בערך 70-80% מהמשפחות הותקפו בביתם. דרך אגב, מזכיר לכם משהו? את 7 באוקטובר, אבל זה קליפ אחר. והם הותקפו בביתם ועם חרבות, והיהודים הגנו עם עצמם עם חרבות, וזה היה 2-3 של פרעות, שבערך מתו 150-200 יהודים. אבל אם היה להם AK-47, זה די עצוב להגיד, בערך 60-70% מהיהודים היו מתים באותו יום. שזה מראה לכם שאין להם, זה לא שאין רצון במזרח התיכון לעשות את השואה, זה פשוט לא היה את היכולת בזמנו למזלם של היהודים העיראקים. ואלו מסרים שתוך כדי שמדברים ומשווים את זה לפרהוד, מאוד קריטיים להעביר לאירופאים שאין להם מושג שהיו יהודים במזרח התיכון לפני קום מדינת ישראל. וזה גם עוזר להסביר שלקחו לנו את האדמות ושהם חייבים לנו אדמות. וכל זה דברים שצריך לחזור עליהם תוך כדי שמסבירים מה זה פרהוד. וזה שובר את הטיעון של השמאל שהיהודים הגיעו מאירופה והם לקחו אדמות. וזה שובר את זה חזק. וזה בעצם מזכיר שזאת מלחמה אתנית דתית. הרי בגלל השלטון הבריטי, לנוצרים וליהודים היה תקופה טובה במזרח התיכון. אבל מאחר שהבריטים כבר ידעו שזמנם לשלוט בא לקיצו, המוסלמים הבינו שהם כבר יכולים לעשות מה שהם רוצים, כמו שהיה פעם שבעצם יהודים ונוצרים חיו תחת החרב של אסלאם. ובעצם מה שקרה ב7 באוקטובר, זה בעצם בדיוק מה שקרה בפרהוד.
כמו שאמרתי, קליפ אחר, אבל אני הולך להגיד כמה מילים. הם באו, הם נכנסו לבתים, והפעם לא היה להם חרבות, היה להם AK-47, והם הרגו כל כך הרבה יהודים בזמן כל כך קצר. זה מראה לאירופאים, זה בעצם מדגיש להם שהמנטליות של המזרח התיכון לא השתנתה. ומה שהם רואים אצלהם בבית זה רק הקדמה למה שהולך לקרות. לא רק מה שהולך לקרות ליהודים, אלא גם מה שהולך לקרות לנוצרים. איך אומרים? מדינת ישראל הפסידה פה שני מסרים תת-הכרתיים אדירים בזה שהם קראו לזה פוגרום ולא פרוד. ושיפסיקו להסתכל למה שכואב לכם בתור ישראלים, ושתתחילו להקשיב מה כואב להם ואיך לדבר איתם לנוכח העובדות במציאות הקיימת. ולצערי הרב, לא חסר עובדות שמצדיקים את קיום מדינת ישראל בתוך המזרח התיכון. יש כל כך הרבה עובדות שיקסחו את השמאל הפרוגרסיבי, כמובן הוא לא ישכנעו את 100% ממנו, אבל ישתיקו לפחות 50-70% ממנו, ואנחנו מפספסים אותם כל יום. אז אנא, תמשיכו להעביר את הקליפ הזה כדי שמישהו במשרד החוץ יתחיל להקשיב. This is what happened in Europe back in the 1930s, the 1940s. It's what happened in Russia back in the 1890s. It's been happening again and again and again.